השבת שבת פרשת ויגש. הפרשה אנחנו קוראים על הפגישה המיוחדת שיוסף נחשף אל אחיו אחרי 22 שנה. זה היה ממש מרתק. האחים עמומים, יוסף בוכה, ובעיקר האיחוד של יוסף עם אחיו הקטן בנימין. בפסוקים ממש מתואר איך שהם בכו אחד על השני. רש"י מסביר, כשיוסף בכה על המקדשות בחלק של בנימין שסופם להיחרב, ובנימין בכה על משכן שילה שבחלק של יוסף שגם סופו להיחרב. למה כל אחד בכה על החלק של השני ולא של עצמו? הרבי עונה על זה, בכי בדרך כלל נותן הקלה, בעיקר בשביל האדם. אבל במקום שאפשר לעשות משהו, לא שייך להירגע בבכי, וצריך לקום ולעשות. לכן הם לא בכו על המידה של עצמם, כי עדיין יש להם אפשרות לעבוד על זה. הם רק הרגישו את הצער של השני, ולכן הם בכו. הרבי מלמד אותנו שבכי זה בסדר, אבל זה לא הכוונה. יהודי צריך לעשות כל מה שהוא יכול כדי לפעול גאולה פרטית אצלו, וזה יגרום שיהיה גאולה כללית בקרוב ממש. שבת שלום, משיח נאו.